מדינה אחת פעמיים ים ואגם אחד וקדחת גם שמש אחת עגולה עם אחד חכם מלא סגולה כאב ראש אחד ושלוש גלולות ושישה ימים ושבעה לילות אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ עלייה גדולה ו2000 שנות גולה שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה יום של ניצחון יום של מפלה רגע ביטחון 30 ימי מחלה טרומפלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל בחצי תריסר אלופים במיל אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ עם אחד עתיק שני שרים בלי תיק הראשון עצוב השני מצחיק ילדות אחת קשה שנים של התשה ומי שרוצה עצמאות בבקשה מלחמות 5 חטיבת חרמש וחייל אחד משחק שש אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ חיילים 3 עייפים במשלט ו70 ילדים צוחקים במקלט 3 אסירי ציון יצאו לחופשי אסיר עולם אחד בחודש השישי יום הילד יום הפרח ויום השנה בגבעה 24 עדיין לא עונה אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ מדינה אחת פעמיים ים ואגם אחד ודמעה אחת וקדחת גם